היי, שלום לכולם. רציתי להראות בסרטון, לדבר על שלושת אתרי הסקי של בולגריה. שניים אני מכיר היטב, כי הייתי שם בחורף, בסקי. אתר נוסף, הייתי רק בטיול בקיץ. האתר הזה זה פמפורובו, בעיקר על שני אתרי הסקי, פרובץ ובנסקו. הם יחסית קרובים לסופיה, כאן זה העיר סופיה. עיר הבירה של בולגריה. פמפורובו, אתם רואים, הוא כאן בדרום בולגריה, הוא מרוחק יותר. וזה שני אתרי הסקי הפופולריים של בולגריה. והייתי רוצה לדבר עליהם ולהסביר את ההבדל ביניהם. נטופה של בולגריה כאן, ויש דרך שיוצאת מדרום סופיה. דרך שעוברת לאורך אגמים יפים. יש פה גם מקום לטיולים, יש כאן אגמים גדולים, עוצים את העיר סמקוב ומגיעים כאן דרך היערון, נתחיל בעיירה ברובץ, ניכנס אליה, רואים כאן את העיירה, זה נסיעה בערך של שעה וחצי הייתי אומר, 60 קילומטר בערך מסופיה, הדרך הזאת היא סבירה, אבל זה לא אוטוסטרדה, צריך לנסוע לאט ובזהירות למי שנוהג. עכשיו בואו ניכנס לאתר סקי של פרובץ, קצת אני אסביר עליו מה היתרונות שלו. בואו נראה מהצד את אזור, זה הרי הרילה, רכס של הרי הרילה. יש כאן אנשים שגרים, אבל זה לא עיר שאתה יכול לבלות ולהסתובב, יש כאן כמובן מקומות לבלות, פאבים, ברים, כל הדברים האלה שיש באתר סקי. אז בואו נראה מה יש לנו כאן. קודם כל יש לנו שלוש סוגי מעליות. אז המעלית הראשונה זה הגונדולה, ליפט יסטרבץ. זה גונדולה גדולה, שהיא מגיעה, תסתכלו, עד למעלה להר. זה סוף הגונדולה, קצה של הגונדולה. אם אנחנו ניכנס כאן לאחת התמונות, אתם תראו, יש לנו, זה הקצה של הגונדולה. מכאן יש לנו כמה מעליות, נקרא מעליות כפתור, סוחב אותך במוט, פה לאזור הזה, עד לכאן. וכאן יש לנו מקומות, מי שמעוניין יכול לגלוש באזור הזה. יש גם כמובן מכאן ירידה עד למטה לברובץ עצמה. מה שרציתי עוד לדבר, אם אתם מגיעים פה בקיץ, אז כאן זה, יש לנו את הר מוסולה, פסגת מוסולה, שזה טיול מאוד יפה שאפשר לעשות בקיץ, יש כאן אגמים, אבל אנחנו עכשיו מדברים על סקי, אז בואו נחזור לעיירה עצמה, ברובץ. יש לנו כאן, אמרנו, הגונדולה, שאם אנחנו נכנסים לעיירה, אנחנו רואים את הגונדולה בצד ימין בכביש הראשי. זה הכביש הראשי, הכביש המרכזי. ויש את הגונדולה שנמצאת כאן. אבל יש לנו גם אפשרויות נוספות. יש לנו כאן, כל המתחם הזה, יש לנו מעליות כפתור שמרימות אותנו 100-200 מטר ואפשר לגלוש. יש פה גם גלישת לילה. אתה נמצא במלונות כאן, במיוחד זה נוח למתחילים. נכנס לך את התמונות. כשאתה מגיע לאזור הזה, יש לך את המעליות מוט שנמצאות פה במדרונות האלה. זה מעליות כפתור שיושבים עליהם, מושכים אותך 100-200 מטר. ולמי שיש קצת ניסיון, יכול להשתמש בהם. יש כאן כמובן גם מדריכים שמסתובבים באזור הזה. יש כאן הרבה מאוד מקומות שאתה יכול להשכיר ציוד, למשל כאן, במקום הזה, זה איזשהו חנות להשכרת ציוד שאני מכיר. יש לנו כאן מקום שאנחנו קונים כרטיסים לכל המעליות כפתור, וזה גם כולל את המעלית כיסאות שנמצאת כאן, יוצאת מכאן, מהאזור הזה, מהבית הזה. אם אני מסתכל ככה, אפשר לראות שוב פעם את הפס ביער שמראה לך לאן המעלית, לאן המעלית כיסאות מגיעה. היא מגיעה לכאן, למקום הזה.
מגיע לפה, ופה יש לך מסלולים שאתה מגיע גם כן למטה עד לבערובץ שוב פעם. זוכר שזה הולך מכאן ואתה מגיע עד לבערובץ. מסלולים יפים בכל מיני דרגות. עכשיו מה שרציתי להסביר, הכרטיס שאתה קונה כאן באזור הזה זה כרטיס שמתאים לכל המעליות כפתור שנמצאות פה וגם למעלית כיסאות. זה לא מתאים לגונדולה. לגונדולה אתה צריך לבוא לכאן ולקנות. יש כאן גם חניות למי שמעוניין. יש פה חניה גדולה אם אתה מגיע עם רכב. אז היתרון הגדול, מהבית מלון עצמו, אתה יוצא מהבית מלון ואתה מתחיל מיד בסקי. אתה לא תלוי באיזה גונדולה שתיקח אותך למקום. אתה רוצה, אתה עולה בגונדולה, אתה רוצה, אתה משתמש במתחם הזה, וזה יתרון מסוים על פני אתר בנסקו, שתכף אני אסביר את ההבדל. עוד דבר שרציתי להגיד, כאן למשל יש את המלון המפורסם ביותר, מלון ברמה מאוד גבוהה, מלון רילה. מה שאנחנו רואים פה זה בריכה מקורה, בריכה מחוממת מקורה, זה המלון רילה. ורציתי להראות, רואים את זה כאן בתמונה, אפשר לעשות גם גלישת לילה. אתם רואים כאן מסלולים מוארים, ובאזור הזה של המדרונות, של המעליות כפתור, אפשר לעשות גלישת לילה, הם פותחים, יש לך מוזיקה, אתה מגיע, למשל כאן יש מסעדה מאוד טובה, ויקטוריה, אתה עושה גלישה פה בשטח הזה, אתה יכול לשבת אחרי זה במסעדה, וזו חוויה יוצאת מהכלל. זהו, זה לגבי בערובץ. עכשיו, נצפין את המפה עוד פעם בשביל לראות את התמונה. דרך אגב, ליד בערובץ יש את העיר סמקוב, רואים אותה כאן. גם כן יש פה מקומות, וזה קרוב מאוד, בסך הכל רבע שעה מבערובץ. וזה באמת מקום שגם אפשר לשהות בו. יש פה מקומות לטיול, יש פה פארק, יש פה נחל, אני לא אכנס לזה, אבל זה עיר לכל דבר שהיא קרובה לבערובץ. נחזור לעיר סופיה ונראה לכם עכשיו על האתר השני, בנסקו. אז לבנסקו אנחנו יוצאים גם כן דרום העיר, ואנחנו הולכים באוטוסטרדה, אתם רואים מספר 1, זה אוטוסטרדה שמגיעה עד ליוון, כתוב לכם קולטה. פה המעבר הגבול קולטה, קולטה אתם רואים? אבל אנחנו איפה שהיירה סמיטלי, אנחנו עוזבים את האוטוסטרדה, נכנסים בכביש יפה מאוד שעובר לאורך נחל דרך כפרים. נראות לכם את זה פה, אתם רואים? זה מין צמוד לנחל, וזה גם טיול מרשים מאוד. הדרך היא יותר ארוכה, אבל יש פה אוטוסטרדה ממש טובה, ש... יחסית, אני חושב, שעה וחצי או שעתיים אתם מגיעים. העיר הזולוג. אנחנו מגיעים לבנסקו. אז בואו נדבר עכשיו על העיירה בנסקו. אז קודם כל הגענו כאן בכביש, אנחנו נכנסים. האזור של המלונות נמצא כאן, רואים, וכאן. זה אזורים של המלונות. כמובן יש מלונות בתוך העיר, יש מלונות ברזולוג, כמו שהראיתי קודם, אבל תסתכלו, ודבר יפה נוסף שיש לנו בבנסקו, זה עיר עתיקה שנמצאת באזור הזה. יש פה כיכרות, יש פה מופעי מוזיקה, אתם רואים כאן? פסטיבלים מדי פעם, וזו עיר בהחלט יפה ומעניינת. עם היסטוריה, עם מוזיאונים, ויש מה לראות בעיר הזאת. אם אנחנו עולים בכביש הראשי הזה, נכנסים, תסתכלו, נכנסים כאן, וכאן יש לנו חניה מאוד גדולה, וכאן נמצא הגונדולה הראשית. עכשיו, אני לא ראיתי באזור הזה מעליות סקי, מעליות כפתור של סקי שלוקחות אותנו באזור הזה, ואתה יכול לעשות סקי, וזה חיסרון שליד המלונות, אזור המלונות, אין לנו מקום לעשות סקי. אנחנו חייבים להשתמש בגונדולה הזאת, רואים אותה כאן, זו גונדולה יותר גדולה מאשר יש בבערובץ. אם אנחנו נסתכל כאן,
הדרך שהיא עושה למעלה, עם הפס הזה שאנחנו רואים ביער, ומכאן היא לוקחת אותנו עד לאזור הזה של התחנה הסופית של הגונדולה, זה כאן. מכאן יש לנו אפשרות לרדת למטה בסקי, יש כמה מסלולים, אבל המסלול שאני מכיר ושאני עשיתי זה מסלול של 7 קילומטר שיורד באזור הזה, אבל הוא מגיע עד למטה, עד לגונדולה עצמה בחזרה. בחזרה, הוא מגיע עד לכאן. כל המסלולים בסופו של דבר מגיעים לכאן, לאזור הזה. כאן יש את האזור הזה שאתה יכול להחזיר סקי, להחזיר את הציוד. אתה יכול לקחת ציוד של סקי, יש כאן חנויות של סקי. כאן גם נמצא, כל האזור הזה נמצא פאבים והחיי לילה, וזה הכל התרכז סביב הגונדולה הזאת. כאן מתרכזים כל האזור הזה של הבילויים, של חיי הלילה. יש ברחוב הזה המלא חנויות לתיירים במחירים קצת גבוהים. מי שרוצה מחירים יותר זולים, שילך לעיר עצמה, מה שדיברתי קודם, לאזור הזה. כאן, כשאנחנו מגיעים לגונדולה, יש לנו כאן כן כמה מעליות כפתור, אולי גם מעלית כיסאות שאני לא זוכר שראיתי, שמעלים אותך לאזור הזה, שכאן אתה יכול גם לגלוש. אני מקווה שהכל היה מובן על ההבדלים בין ברובץ לבנסקו. נפגש לאתר פמפורובו, אבל לפני זה נצפין את המפה. אמרנו שהוא נמצא בדרום בולגריה, זה הגבול עם יוון. דרום בולגריה, בשביל להגיע אליו, אוטוסטרדה שמגיעה בסופו לוורנה, כאן, פלובדיב, אנחנו מוצאים דרך שיורדת דרומה ומגיעה, יש לנו כאן בדרך מקום שנקרא צ'פרלה. ממה שאני שמעתי, האתר הזה הוא זול יותר מבנסקו וברובץ, כי הוא מרוחק יותר. כביש שמוביל מפלובדיב דרומה לפמפורובו, זה כביש שהוא לא קל לנהיגה. זה כביש טוב, אבל מלא מלא בעיקולים, מלא בסיבובים. אני לא בטוח כמה נוח לנהוג בו, בעיקר בחורף. עוד דבר שרציתי להראות, בדרך שאנחנו יוצאים מפלובדיב, כאן, אנחנו כאן מגיעים למנזר בצ'קובו. עוברים ליד מנזר בצ'קובו, שזה בהחלט שווה הצירה, גם בחורף, גם בקיץ. זה קשור גם עניין יהודי, שכאן קבורים במנזר שני נזירים שהובילו להצלתם של יהודי בולגריה. בכל מקרה, כל האזור הזה מאוד יפה לטייל. נחזור לפמפורובו. זה אזור של הבתי מלון למטה. אתם רואים כאן, הר הזה של פמפורובו נקרא סנז'נקה. אפשר לראות איך זה נראה ככה. ופה יש לנו הרבה מסלולי סקי. יש כאן מסלול אפילו לאזור הזה. זה בגדול, זה מה שרציתי להראות על שלושת אתרי הסקי העיקרים בבולגריה, פמפורובו, ברובץ ובנסקו. תודה שצפיתם בסרטון, להתראות בסרטון הבא.